יכולים להיות מתואמים. זה ממקומות שונים ב... מי תיאם ביניהם, שזה הזמן להיות לארץ ישראל. בתמה בכלל, זה גם ממרוקו וגם מתימן וגם מרומניה וגם מרוסיה וגם מעיראק. בבת אחת יהודים עולים לארץ, מי תיאם ביניהם? מי תיאם בין כל... הרי זה לא... יש הרי חצי מהעם בחוץ לארץ, אבל החצי שכן עולה, מי תיאם אותם? מי הביא אותם? איך הדבר הזה קורה? בעיני זה ממש גילוי אליהו. אתם לא רואים את הדבר הזה? בעיני זה ממש פלא גדול. מי שמתבונן, אין פלא יותר גדול מזה. עכשיו, אנשים מקשיבים לזה, לכל הפנימי שלהם, הם לא מודעים בכלל שיש להם קול פנימי, כן? אבל הם מקשיבים לכל הפנימי שלהם, והם עושים פעולה כל כך משמעותית של עלייה לארץ ישראל. ופה קורה. איך זה קורה? זה משהו מדהים. מה גורם, קרה עכשיו רק את האביב הערבי. מה העניין את האביב הערבי? האביב הערבי זה סוג של החלטה של עמים לקפוץ מהגג ולהתרסק. כן? זה מה שקרה. זה מה שקרה בסוריה. זה מה שקרה בלוב. זה מה שקרה באלג'יר. זה מה שקרה במצרים. כי אנשים עושים, עם עושה מין... מה קרה? איך זה קרה? איך זה קרה? היום אתה יכול להגיד, יש תקשורת, אז זה הניע את זה, וזה הניע את זה, והוא הניע את ההוא, איך זה קרה? איך זה קרה באמת? כאילו, מה גרם לאנשים ללכת? אנשים מסכנים את החיים שלהם. איך זה קרה שכל העולם הערבי מתרסק? אנחנו יודעים לקרוא את זה, יודעים שזה מהלך אלוקי, והיו שסייך למשיסה וכל בוזייך לבז אתן, אבל אנחנו רואים שזה מתרחש מול העיניים שלנו, ואנחנו אומרים, איך זה קורה? איך זה קורה הדבר הזה? מאיפה זה בא הדבר הזה? איך זה מתפתח? יש המון תהליכים שאפשר לראות אותם, ואפשר להסביר אותם בהסברים חיצוניים, אבל באמת שום הסבר חיצוני לא יכול להסביר את התהליכים, את עוצמת התהליכים. את העוצמה של התהליכים, שזה בלתי נתפס, בלתי נתפס. אני אספר לכם עוד איזה דבר כאילו הזוי ומופלא שאין לו אח ורע. הזוי ומופלא, אני בדיוק עכשיו עושה איזשהו עדכון לספר הנבואה, ואחד האירועים הכי הזויים שיש, זה פשוט הזוי, אין איזה מילה, אין איזה מילה אחרת חוץ מהמילה הזוי. למה שקרה בששת הימים, זה פשוט לא יאומן כי יסופר. אבל זה גם כן, זה דבר שאי אפשר בכלל להבין אותו. אבל הוא עובדות, עובדות שזה קרו בדורנו, לא קרו לפני מיליון שנה. הרי כמו שכולנו יודעים, הייתה מלחמת ששת הימים, מתקפה משולבת של שלוש מדינות בחזית, מצרים, סוריה, ירדן, איתנו, כן? כשמאחוריהם יש עוד שבע מדינות אחרות שמגבות אותם. זה סודן, לוב, אלג'יר, מרוקו, עיראק, אני לא זוכר עוד כמה. קיצור, נתנו להם צבא, נתנו להם חיילים, נתנו להם נשק, נתנו להם מטוסים, כדי שיהיה להם כאילו 10 מדינות קמות עם את ישראל. מה הסיכוי שלנו לנצח? רק להזכיר שבאותה תקופה, הצרפתים אמרו, אסור למכור נשק ליהודים, כי זה, הנשק הזה ירגו בו ערבים, זה לא פייר, כן? האמריקאים לא הסכימו למכור לנו נשק, ששת הימים. זאת אומרת, אנחנו מדינה שהעולם לא מסכים למכור לנו נשק, ומולם עומדות 10 מדינות שרוצות להשמיד אותה. ומה הסיכוי? לא משהו, נכון? אוקיי. מסתבר שיש שלוש החלטות מטופשות ברמה לא נתפסת בכלל. לא נתפסת, אי אפשר בכלל להסביר אותן, משום בחינה שהיא, גם של המצרים, גם של הירדנים, וגם של הסורים. החלטה המטופשת הראשונה של המצרים, בכלל לא נתפסת, הרי כולנו זוכרים את מהלך המלחמה. המלחמה מתחילה בזה שחיל האוויר הישראלי תוקף את שדות התעופה המצרים, ועל הקרקע מוריד להם 350 מטוסים, 348 מטוסים.
היום אין בעולם צבא אחד שמחזיק את המטוסים כלו על הקרקע. כאילו, מה זה, מכונית מגרש חנייה? מה זה? מי מחזיק מטוס על הקרקע? מטוס עולה מיליון דולר, מה אתה מחזיק אותו על הקרקע? מי שיש לו אוטו מיליון דולר, שם אותו על הקרקע? שם אותו בתוך שכחה לכל הפחות, נכון? או, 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 היום שמים אותם בתוך דירים תת-קרקעיים, כאילו, מקום שאתה לא יכול להפגיז אותם. 350 מטוסים עובדים בשורה כמו ברווזים, במטווח. זה מה שהיה. כאילו, כשצהל תוקף אותם, הם כולם עמדו על המסלול. תקשיבו, אתה תוקף את הראשון, תקף את המאה. תארים 250 אחרים. לאוויר. מטוס על הקרקע זה כמו קורקינט. מטוס באוויר זה משהו אחר. מה זה מטוס על הקרקע? הוא לא שווה כלום. אין לו שום כוח לחימה. כשהוא באוויר, הוא, יש לו מטוסים, יש לו טילים, יש לו מטוסים, יש לו תותחים, יש לו קלעים, יש לו הכל, נכון? תקפו 100, תרים 250 באוויר. אף אחד לא מבין. טיפשות שאין לה, אין לה פשוט הסבר, כן? אבל זה הטיפשות הקטנה. הטיפשות השנייה, שהיא לא נתפסת, פשוט לא נתפסת. היו 7 דיוויזיות מצריות בסיני, מוכנות לעלות על ישראל. 7 דיוויזיות, זה לא יודע, זה כוח שמסוגל לכבוש את אירופה. זה... לא, לא, טנקים. אלפי טנקים. אלפי טנקים נמצאים בסיני, אלפי טנקים. מספר. נמצאים בסיני, הם נוסעים, מי יכול לעצור אותם בכלל? רק טיסה. רק טיסו, אל תעשו כלום, אל תראו, אל תעשו שום דבר, רק טיסו, קדימה. מי יעצור אותם? מי יכול לעשות דבר כזה? זה היה טנקים הכי חדישים, סטלין קראו להם. של המצרים? של המצרים. איך היה להם ביטוחים כאלה? לא, הרוסים הביאו להם מתנה. הרוסים מרוב אהבת ישראל צעידו גם את הצבא המצרי במיגים 19-21 שהיו חדישים ביותר בעולם, מול כל מיני גרוטאות של צהל שהם קנו מכל מיני... מטוסי אנטר ומטוסי, לא יודע, כל מטוסים כאלה ש... לא יאמנו, כאילו, וטנקים חדשים, סוג סטלין, נחשבים הכי חדשים שיש. כאילו, סע, סע, נגיד, קחו לך את חיל האוויר, סע, יש לך שריון. אין, אין, צה לא מסוגל לעמוד מולם, מבחינת הכוח שלו. עומד הרמטכ"ל המצרי, נותן פקודה ל7 דיוויזיות, כולכם חוזרים במהרה, למצרים. תעזבו את הכל, תחזרו למצרים. השריונאים המצרים קופצים מהטנקים, מורידים את הנעליים, ומתחיל מרוץ של החיילים מהעמדות שלהם לכיוון מצרים. מה זאת אומרת מרוץ? לעבור את כל מדבר סיני, כן? כמה מהם נשארו חיים? לא הרבה. לא אנחנו הרגנו אותם. המדבר, החום, לא יודע מה, הרעב, הצמה. לרוץ, מה, יש לך טנק, סלב את הרגע, עשה איתו חזרה לכיוון מצרים. אתה רוצה לברוח? תברח עם טנק, תברח עם ג'יפ, תברח עם נגמש, תברח עם, לא יודע משהו. ברגליים שלך אתה רוצה לרוץ, בלי נעליים. השאירו טנקים שלמים עם כל החימוש, עומדים, מול הגבול של הישראלי, וברחו ברגל. זה רמת, זה אפילו לא בגדר טמטום. זה בגדר המם מהומה גדולה. המם מהומה גדולה. זה פלא אחד, פלא שני. זה היה בתחילת ביום הראשון של המערכה. הראשון והשני. ביום הראשון, אני עוד זוכר, הייתי ילד, כן? אנחנו שומעים שחיל האוויר הישראלי הפיל 350 מטוסים מצרים. מה זה הפיל? זאת אומרת, חיסל על הקרקע. חוסיין מלך ירדן עוד לא התחיל במלחמה. כאילו סתם ירה כמה יריות, אבל לא שלח את הצבא שלו. והוא... לא יודע מה לעשות, ניכנס למערכה, ישראל אומרת לו,
מתחיינים לפניך, אל תיכנס למערכה. מיותר, תשאיר את ירושלים אצלך, את בית לחם בשבילך, את חברון מתנה, קח את שכם, קח את הכל, אל תתעסק איתנו. אבל מתקשר אליו ג'מאל אבדול נאצר, נשיא מצרים, אומר לו, תקשיב, אנחנו כיסחנו את הישראלים, אין להם כמעט חיל אוויר, אנחנו כובשים את באר שבע, כובשים את אשקלון, כובשים עוד מעט את גדרה, את... יאללה, בוא! עכשיו, חוסיין, מלך ירדן, יש לו, בעג'לון היה לו רדאר. הוא יכול לבדוק ולראות מה האמת, מה שקר. כן? הוא בודק, הוא רואה מטוסים, טסים ממצרים לכיוון ישראל. זה המיראז'ים שחזרו כמובן ממצרים, אחרי שהם תקיפו את שדת התעופה. הוא אומר, הנה, המצרים עולים על ישראל. בהחלטה אידיוטית. הוא פותח במלחמה, ובתוך יומיים כובשים את כל יהודה ושומרון. זה שטות שאין לה אח ורע. אין לה אח ורע. מילא המצרים עשו שטות. אתה מקבל החלטה? מה הבעיה לבדוק? ניגש אליו הגנרל מהאום, אד בול קראו לו. אמר לו, תקשיב, אין חיל האוויר מצרי, נגמר. חבל לך להתעסק עם הישראלים. המצרים כוסחו, מה אתה רוצה לעשות עכשיו? הוא אומר, אתה משקר עליי. המצרים אומרים שהם ניצחו את הישראלים. טוב, תבדוק. מה זה במרחק, זה בירח? אין משקפות, אין מטוסי סיור, אין רדארים, אין מקאמים, יש הכל, תסתכל, תראה. בטיפשות, מה זה בטיפשות? הקדוש ברוך הוא החליט לנו את ירושלים. אז הוא סימה את עיניו. כן? תגידו, בסדר. היה מי שבלבל אותו. יומיים אחרי זה, סוריה צריכה לקבל את ההחלטה. חיל האוויר המצרי רוסק. הצבא, השריון המצרי איננו. הצבא הירדני איננו. חיל האוויר הירדני איננו. אתה עכשיו הקטנצ'יק. אומר לו ג'מאל אבדול נאצר לנשיא סוריה, אנחנו עוד מעט בתל אביב, עוד מעט ברמת גן, אין לו צבא, אין לו כלום, הדמיונות שלו באוויר. טוב, צבא אסור, צריך לקבל החלטה. אתה יוצא למלחמה נגד ישראל או לא? כן? תסתכל ימינה, תסתכל שמאלה, תבין מה קורה. מודיע רמטכ"ל צבא סוריה, ריסקנו את חיל האוויר הישראלי, הוא איננו, אנחנו עכשיו הולכים לשחרר את כל מדינת ישראל. מה תגידו? זה אפילו לא חמור. אפילו לא חמורים. כאילו, חמור מקבל החלטה מושכלת. כלום! תראה מה קרה על המצרים, תראה מה קרה על הירדנים, הצבא שלהם פי כמה יותר ממך, התפרקו, תוך יומן נכבשה רמת הגולן. והצבא שלו ברח עם הזנב על הרגליים. זו החלטה מושכלת? לא. הם אנשים טיפשים? לא. לא אנשים טיפשים. פשוט הקדוש ברוך הוא סימה את עיניהם. פשוט סימה את עיניהם. אין מילה אחרת. זה גם סוג, זה כמו שעשו למלך ארם, סימאו את עיניו, הוא לא רואה. הוא חושב שהוא רואה, הוא לא רואה. כמו שהיה בסדום ועמורה. כן? הם, אנשי סדום ועמורה, מוקים בסנוורים. הם חושבים שהם רואים. אבל נלאו למצוא הפתח. מה זה, אתה עיוור או לא עיוור? אם הוא עיוור, אז הוא יודע שהוא עיוור. אז הוא הולך הביתה. הוא מבין שקרה פה איזה בלגן. לא לפי התוכניות. אבל הוא לא חושב שהוא עיוור, הוא חושב שהוא רואה. אבל הוא לא מצא את הפתח. איך אתה לא רואה את הפתח? אלוקים מגיע לו בתודעה, והוא לא מצא את הפתח. זה כמו עם צבא ארם. אלוקים מכיר אותם מסנוורים, נדמה להם שהכל הם רואים, בא אלישע, אומר להם, לא זו הדרך, פה הדרך,
הוא לא כן, בוא תראה לנו איפה הדרך, לוקח אותם, מוביל אותם כמו סומה בערובה, לתוך שומרון, נכנסים למלכודת, נשבים. זה אלוקים נוגע בתודעה האנושית, אבל לא בתודעה של אדם פרטי, אלא בתודעה של עם שלם. אנחנו רואים את זה מול העיניים, תגידו לי. עוד דוגמאות? יש מלא. אבל זה פשוט עם שלם שמחליף תודעה. פתאום בום, התודעה הפנימית משתנה. זה נבואה. אולי זה לא נבואה. זה רוח הקודש. זה תפיסה פנימית. יש תפיסה פנימית. של, של, של ציבורים אנושיים גדולים. עוד דוגמאות? הרעיון ברור או עוד דוגמאות? מה? דוגמאות מהחיים של מעכשיו. בטח, יש גם דוגמאות מעכשיו. אתן לכם דוגמה מעכשיו. יש בעוד שבועיים בחירות. כן? עוד שבועיים יש בחירות. זה אחד הדברים הכי, מה שאני הולך להגיד לכם עכשיו, זה אחד הדברים הכי מופלאים שיש. הכי מופלאים שיש. כן? לקראת הבחירות יש סקרים, נכון? איך עושים סקר? סקר. מה? כמה אנשים שואלים? 400 אנשים. 400 אנשים מתוך 4 מיליון בוחרים, נכון? כמה זה 400 מתוך 4 מיליון? חצי אחוז. חצי אחוז? פחות. מה? אלפית. זה קצת. זה פחות מאלפית. אגב, זה ברור שזה פחות מאלפית? כן? ברור שזה פחות מאלפית? כן או לא? יפה. עכשיו תראו, אם אנחנו עושים לאדם בדיקת דם, לוקחים לו טיפת דם, יש לו בגוף 1,000 טיפות דם, בסדר? בודקים את טיפה הדם, מוצאים כמה יש כדורות לבנות, כדורות אדומות, תסיות וכו', נכון? הם בודקים את הטיפה הזאת, או בודקים את מה שנשאר בשביל בגוף? הם בודקים את הטיפה הזאת ויודעים מה יש בגוף, נכון? מי אמר, אולי זה, אם זה סוג בי, אולי זה סוג A? זה יכול להיות? לא. לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? כי זה אותו אדם, זה גוף אחד. לי, יכול להיות שלי יש דם A ולמישהו אחר, לבן שלי יש דם אחר, B. אבל לי אין יד אחד A ויד אחד B, נכון? זה ברור. עד כאן ברור? כן. הדוגמה חייבת להיות ברורה. ברורה? כן. יפה. מי אמר, אם בגוף אחד זה מובן, נכון? אבל בדיקת הדם שלי לא מוכיחה על, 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 על ממצאי הדם של מישהו אחר, נכון? כי אנחנו גופים שונים. יש לך 400 אנשים, שזה אלפית, זה טיפת אחת דם. מי אמר שמה שקורה להם, קורה לכל ה-4 מיליון? מה? זה לא, הם לא צודקים תמיד. אבל הם צודקים בדרך כלל, קרוב, בוא נאמר, יש איזו קרבה גדולה. לא צודקים ב-100%, יש להם, אבל הם, יש להם, בוא נאמר, הם מאוד מאוד קרובים לאמת. לא ב-100%, אבל הם קרובים. איך? איך זה קורה? מה, אנחנו גוף אחד? כן, נשמה אחת. מה הפירוש? מה זה הדבר הזה? אתם מדקלמים פה משהו. מה זה יש לנו נשמה אחת? איך נשמה אחת? כל אחד פה עצמאי, אני רוצה להצביע זה, אני רוצה להצביע זה. אתם פה ביחד כולכם, כל אחד דעה אחת. יש פה בכיתה, במדרשה, חלק ככה, חלק ככה. אולי פה כולם אותו דבר, לא יודע. אבל בדרך כלל בכל חברה האנושית יש מרקם, יש מגוון של דעות. מי אמר, למה? למה מה ש400 יגידו, זה מאפיין 4 מיליון? יש פה הנחת יסוד שאומרת שאתה לא רק חושב אתה לא רק חושב במודע שלך, אלא יש משהו תת מודע שמחבר את כולנו. מי שלא מניח את ההלכה הזאת, כל הסקרים, כלן פאדי. זה ברור, זה הנחת יסוד הכרחית. אנחנו בונים עליה,
משקיעים במיליונים, והיא עובדת. אבל הם מאמינים בזה כי הם עשו את זה בחישובים סטטיסטיים. מה זה? מה? תתרגמי את המילה חישובים סטטיסטיים לעברית. שהם האמינו, כאילו, הם הגיעו למסקנה הזאת בתובנות מעשיות, כאילו, בחיי. בסדר גמור, אבל עדיין, איך זה עובד? איך זה... הבנתי שזה עובד. הם בדקו וזה עובד. עכשיו, צריך להבין, איך... מה ההיגיון שעומד מאחרי זה? בבדיקת דם אני מבין. כי זה גוף אחד. הבדיקת דם של אחד לא מקרינה על השני, נכון? אולי הם מרמים בבחירות. אוקיי, זאת אופציה, אבל ההנחה היא שלא מרמים, כן? אנחנו יודעים שלא מרמים. אנשים יושבים בקלפיות, יש משקיפים, ובסוף אנחנו יודעים שזה עובד. בסוף זה עובד. זה אומר... לא, מה שאמרתי זה לא שהם לא... אנחנו מאמינים שזה עובד, שזה זה, שאנחנו באמת נשמה אלוקית, אבל שאני חושבת שמי שעשה את זה, עשה את זה כי הוא מאמין בסטטיסטיקה, וכאילו שלא היה בו את האמונה שאנחנו... אבל יש כנראה תהליכים, שנקראים רוח העם, או אפילו רוח העולם. יש תהליכים שהעולם עובר, האנושות עוברת. האנושות עוברת תהליכים. זה לא אדם אחד עובר תהליך. זה לא עם אחד עובר תהליך. זה עולם שלם עובר תהליך. יש הרבה תהליכים שהעולם עובר. שזה לא אותו דבר, אבל זה עולם שלם עובר. איך זה קורה? איך עולם שלם עובר תהליך? דוגמה לתהליך, דיברנו פעם, אני אתן את הדוגמה עכשיו, כן? היום עולם שלם יודע קורא וכתוב. זה השקעה של טריליונים. עד לפני 100-200 שנה, זה לא היה. זאת אומרת, משך 5,000 ו... נגיד, 600 שנה, העולם לא ידע קורא וכתוב. לא ידע. 10% מהיהודים ידעו קורא וכתוב, היהודים ידעו קורא וכתוב, זהו. העולם היה נבער. למה? על שם, בשביל מה להשקיע בקורא וכתוב? חבל הזמן. שיש דברים מועילים. יסחוב סכין, יסחוב ארגזים, יחרוש, יזרע, לא יודע מה יעשה. כן? אנשים חשבו שזה בזבוז זמן. פשוט בזבוז זמן. ועולם שלם פתאום עשה סוויץ' והחליט שזה כן טוב, ולהשקיע בזה מיליארדים. יש מאמר של הרבי מחב"ד שהוא כותב, הוא אומר, זה פשוט לא יאומן איזה מעבר העולם עבר. אבל זה לא עם אחד עבר. זה מדינות שלמות, מקבלות החלטה, גוזרים מהתקציב הלאומי כסף, משקיעים אותו, בחינוך האוכלוסייה, בדת קורא וכתוב. טריליונים, זה לא מיליארדים אפילו. טריליונים. מי שינה לאנושות את התודעה? מי שינה? איך אנושות שלמה, גלובוס שלם, מחליף תודעה? אבל הם פשוט הבינו שזה חשוב. מה? הם פשוט הבינו שזה חשוב. למה הם לא הבינו את זה 5,600 שנה לפני כן? המודעות עולה. איך זה, זה נדבר, איך זה מודעות עולמית עולה. אתן לכם עוד דוגמה, שאנחנו כולנו מכירים אותה. יודעים שתהיה. אנחנו כולנו אומרים, בלילה נשבח, נכון? והלילים קורות יקרתון, נכון? יפה. איך קורה שגלובוס שלם מחליט שהלילים קורות יקרתון? מה גרם לו? עד לפני כמה מאות שנים, העולם שלו ברובו היה אלילי, נכון? עכשיו, לא מדובר על מיליון אנשים, או 5 מיליון, או 100 מיליון, או מיליארד. מיליארדים של אנשים בעולם מחליטים, אלילים זה שטות. עכשיו, אנחנו יודעים שזה יקרה, נכון? יודעים, הנביאים כולם מלאים מזה. איך זה קורה? איך העולם מחליט, לא אחד, מיליארדים. אנחנו גם, על סמך זה יודעים שגם זה מה שיקרה בעתיד, נכון? זה כל מה הולך וקורה. העולם הוא פחות ופחות אלילי, יותר ויותר מאמין שאל אחד, נכון? אנחנו יודעים שזה יקרה, זה כבר בשירת הים נאמר לנו, ואנחנו יודעים שזה יקרה. והנה זה קורה. מה מניע את האנושות לקבל את ההחלטה? מה כל אחד חושב לעצמו? אני החלטתי. אני קיבלתי את ההחלטה שאני לא רוצה להיות אלילי, ואני רוצה להיות מאמין באל אחד, נכון?
אבל איך תודעה עולמית שלמה משתנה. מה? יש לכולנו, לכל בני האדם בעולם, שמיעה פנימית שמניעה אותם. הם חושבים שהם חושבים, וזה נכון שהם חושבים, אבל בתת חשיבה שלהם יש חשיבה אלוקית שמזיזה אותם. אז איפה השמיעה הפנימית הייתה עד אז? אלוקים החליט שלא הגיע הזמן, והחליט, כן החליט הזמן. יש, מה? למה צריכים, תגידי, ישר, איך שמתהי את זה? יאללה, גאולה, משיח, נאו. נכון? זו השאלה. התשובה היא מדהימה. אנחנו מכירים אותה. פיתחו לי פתח כפתחו של מחט. אפתח לכם פתח שפתחו של עולם. זאת אומרת, אתה תעשה את הצעד הראשון שלך, אני אעזור לך. אבל אם לא תעשה את הצעד הראשון שלך, זה לא יהיה. זאת אומרת, הכל השם נגמר הסיפור. זה משחק מכור בתכלס. אז זה לא משחק מכור, וזה לא... אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, וזה יסוד ביהדות, התורה אומרת, יש את הנקודה של הבחירה שלך. יש את הנקודה של הבחירה, שנוקים אותן לך את הבחירה, גם נניח, אם נדבר על עלייה, כן? או כל דבר שהזכרנו, יש בסוף לאדם את הבחירה, כן להחליט או לא להחליט. הוא יכול לשמוע את השמיעה הפנימית, להחליט כן או לא. אלוקים החליט שיש יציאת מצרים, כמו שהבטיח לאברהם. חמישית יוצאת, ארבע חמישיות מחליטים להישאר במצרים. אלוקים אומר שיש קיבוץ גלויות, מיליונים של העם עולים, אבל יש מיליונים שלא עולים. אלוקים החליט שהעולם צריך ללכת לעולם שלא יישא גוי גוי חרב. העולם הולך לכיוון הזה. אבל יש... הוא מנתב, אבל הבחירה נשארה. תמיד נשאר לך אחמדינג'אד שיחליט שאני רוצה, אף על פי כן, לפתח פצצה אטומית. הוא אומר, תשמע, אדוני, זה לא ניתן, לא ניתן לך. גם הכל העולמי, אלוקים מדבר לעולם, אומר, לא יישא גואל גואל חרב, נגמר הסיפור, חלאס נא, מספיק מלחמות. ורוב בני אדם בעולם שומעים את זה, ומורידים ווליום, נכון? כל הגלובוס... הוריד את הווליום. בכל הגלובוס מפרקים את הנשק הגרעיני. זה אומר שיש נבואה אז גם בגויים? ברור, אשפוך רוחי לכל בשר. מה בגויים אתה? מה, אבל נבואה? אשפוך רוחי על כל בשר. מה, שגם נבואה? אבל נבואה זה משהו שרק ישראל... תן הדבר אליהו. מי דני עליי שמיים וארץ? תן הדבר אליהו. מיד אני עליי שמה בארץ, בן איש, בן אישה, בן גדול, בן קטן, בן יהודי, בן גוי, לפי מעשיו שורה עליו רוח הקודש. רוח הקודש אבל זה לא נכון. נכון. אבל יש דיבור אלוקי שמניע את האנושות. מניע את האנושות. כמו שכתוב, ויחזק השם את לב פרעה. קראנו פרשת שלח, אלוקים מחזק את לב מצרים, רודפים אחריהם. הם חושבים, זו החלטה מודעת שלהם. הם לא מבינים שיש פה דחיפה פנימית, שנדמה להם כמו החלטה מודעת. יש הרבה דברים באנושות, אתם יכולים, אפשר לראות אותם בעיניים, אם אדם מתבונן רואה את זה בעיניים. אז למה זה לא סותר את הבחירה? כי יש לאדם תמיד בסוף, אחרי הדחיפה הפנימית, את ההחלטה. מה אני עושה? זה לא כופה, זה לא משביט לך את המוח, נותן לך את הבחירה. אלוקים קורא לך, תוקע בשופר גדול, תעלה לארץ ישראל. תבחר. פה תבחר. בן אדם עומד על צוק. נכון? נכון. זה כמו היום, נו, מה, יש חצי, יש תקיעה בשופר הגדול, אלוקים קורא לעם ישראל לעלות לארץ ישראל, יכול לעלות, יכול לא לעלות, חלק עולים, חלק לא עולים, עובדה, מול העיניים שלנו. אלוקים אומר לעולם, לא יישא גוי גוי חרב, רוב הגלובוס מבין, שני משוגעים לא מבינים, איראן וצפון קוריאה. קורה? יש. אלוקים פונה לעולם, הבחירה לקבל או לא לקבל, תלוי בכל אחד. יש היום בעם ישראל,
הדתה משמיים, מה שנקרא. אלוקים זרוע כדור למים טהורים, רואים את זה בכל פינה שאתה מסתובב. רואים את זה, כן? זה אומר שכולם עוברים תהליך של תשובה בישראל, הרבה מתעוררים, הרבה מקשיבים, הרבה שואלים, הרבה מחליטים, לא, אבל זה, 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 זו תופעה כל כך רחבה, שאי אפשר בכלל לפספס אותה, מרוב רוחב. היא רחבה, היא מקיפה, מקצה לקצה. אפילו דתיים חוזרים בתשובה. מה? זה תהליך. ברור, מה, זה דבר מדהים. אתה מסתכל, אתה רואה איזה תהליכים. יש לכל האנושות, לכל אדם, מעצם היותו אדם, יש לו, חוץ מהשמיעת האוזן, גם שמיעה פנימית. כל אדם, עצם אותו אדם, וככל שאדם יותר מתקדם, עוצמת הווליום של השמיעה הפנימית עולה. למה זה לא מסוכן למה? מסוכן, זה הנבואה. כשזה מסוכן עם המחשבה, זה נבואה. לא, יש שמיעה פנימית, שהיא כשל עצמה, ויש את כל שאר הדברים שהם לא יותר קטנים, ועדיין יש את השמיעה הפנימית. השמיעה הפנימית היא תמיד קיימת. אדם יכול להתעלם מהשמיעה הפנימית. להדליק רדיו בווליום חזק, והוא לא שומע את השמיעה הפנימית. לא, אבל למה? זה עץ הדעת. עץ הדעת זה אומר, אלוקים אומר משהו אחד, אני אומר משהו אחר. אלוקים דיבר עם אדם הראשון, אמר לו, אל תאכל מעץ הדעת, ובא הנחש, אמר לו, עזב. נכון? הוא יודע מה אלוקים אמר, הוא מקבל החלטה הפוכה. זה קיים. למה הריבון הזה קיים? כי יש לאדם בחירה חופשית. יש את האפשרות להחליט, מחמתי אותו עם צלם אלוקים, זה, יש לו את האפשרות לקבל את החלטה. אני רוצה ללכת עם השם, לא רוצה ללכת עם השם. וזה לא שהוא שומע את הדבר הזה ואומר, זה מה שיש, אני רוצה או לא רוצה. יש לו עוד רובד שהוא חושב ההפך מזה. כן. וזה הבחירה החופשית של הבן אדם. יש לו את הרובד שהוא שמע, והוא אומר אלוקים, אמר לו, אל תאכל מעץ הדעת. ואז הוא שמע את אלוקים, יודע מה אלוקים אמר, ובא לו לעשות הפוך. למקום הפנימי, ודאי, לכל הפנימי. בניגוד לשמיעה האלוקית, הברורה שלו. זה לא הדבר היחידי, יש הרבה דוגמאות כאלה, אבל יש מציאות שבה אדם מחליט, אני יודע מה, אבל אני הולך הפוך. לא יגידו לי מה לעשות. אז לכל יהודי יש רוח הקודש? ברור. זה עם, אומר כוזרי, זה עם שיש לו את הנבואה. יש לו את העם של הנבואה, ואם אדם נקי, אז הוא יכול להקשיב לקול הפנימי שלו. אם אדם מבולבל, אז הוא מקשיב לרדיו וחושב שזה קול פנימי. אז אם אדם נקי, הוא יכול לשמוע את השם מדבר איתו אישי. ברור. לא פיזית מהלב. מה? לא פיזית מהלב. כן, באוזני הלב, ברור. שמיעה פנימית. אבל זה צריך הרבה ניקיון. למה נבואה זה פיזי, לא? שומעים קול. כן, אבל זה שמיעה פנימית, זה לא שמיעה של אוזן. אוזן זה שמיעה חיצונית. זה דרגה אחרת. זה, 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 אפשר גם לשמוע חיצונית. יש, במדבר סיני היו שתי שמיעות. הייתה שמיעה פנימית, והיא העיקר. היא ב-DNA שלנו. ויש את השמיעה, שמיעת האוזן, שהיא שמיעה חיצונית. אז רשי אומר, תקראו את הרשי הראשון, על, בספר, במדבר סיני, בסרט הדיברות. יש לכם פה חומש, אני אקרא לכם אותו. חומש עם רשי. אני אגיד לכם בעל פה מה שכתוב. אומר רשי, וידבר אלוקים את כל הדברים האלה למור. רש"י אומר שהיו שתי שמיעות. אחת שמיעת לב נקרא לצורך העניין, ואחת שמיעת אוזן. מלמד שאמר הקדוש ברוך הוא את עשרת הדיברות בדיבור אחד. מה שאי אפשר לאדם לומר כן. מה זאת אומרת בדיבור אחד? בפיפס אחד, בחלקיק שנייה, כן? מה שהאדם לא יכול לומר, והאוזן לא יכולה לשמוע, כן?
אם כן, מה התלמוד לומר עוד אנוכי ולא יהיה לך? שחזר ופירש הכל בדיבור ובדיבור בפני עצמו. זאת אומרת, יש שמיעה אחת בפיק כזה, אפילו פחות מהפיק, כן? שכל עשרת הדיברות בבת אחת נטבעות ב-DNA, או אפילו יותר פנימה, כן? נגיעה פנימית, ואחר כך יש עוד אנוכי, שמיעת האוזן. חזר ופירש הכל דיבור ודיבור. וככה הדיבור, הדיבור האלוקי, הוא הדיבור היותר עוצמתי, זה לא הדיבור של האוזן, כי הדיבור של האוזן יכול להישכח. אבל הדיבור של הפנים, הוא כל כך חזק, שהוא עובר בגנים, מאב לבנו ומאם לבניה. זה כאילו, כשמשנים משהו בדין אי של בן אדם, כמו הדוגמה אתן לכם פעם של הנחש, אלוקים שדיבר עם הנחש ואמר לו, הגחונך תלך. אז איך זה נעשה? הוריד לו את הרגליים? ואם נגיד שכן, אז הדור הבא גם היה בלי רגליים. ברור שאם זה היה חיצוני, אם אלוקים היה לוקח סכין, הוריד לו את הרגליים ואת הידיים, כן? להנחש הקדמוני, הצאצאים שלו יהיו עם ידיים ורגליים, נכון? כן או לא? כן. אם הם בלי ידיים ורגליים, זאת אומרת, הנגיעה האלוקית היא לא בחיצוניות שלו, אלא בשורש, ב-DNA שלו, נכון? אותו דבר, עשרת הדיברות, היא ישר ל-DNA שלנו. לכן כל תינוק שנולד, נולד עם עשרת הדיברות, עם התורה. כי זה, הוא נוצר עם זה, כמו שהוא נולד עם התובנה, איך לפתוח עיניים, ואיך הלב פועם, ואיך הריאות, והכליות, ומערכת העיכול והכל, נכון? הוא נולד עם זה? הוא נולד עם כל המידע הזה? נולד, נכון? כמו שציפור נולדת עם כל המידע, איך בונים כן, ואיך עפים, ואיך מנווטים, היא נולדת עם כל המידע הזה, היא נולדת, נכון? הכל נמצא ב-DNA שלה, כן? אנחנו נולדנו עם כל התורה. אבל זה לא בחיצוניות, זה בפנימיות. עכשיו צריך להוציא את זה מן הכוח אל הפועל, יש לזה שני דברים, שתי סיבות. א', יכול להיות שאדם לא שומע את הדברים הנכונים. זאת אומרת, הוא שומע דבר, לא התורה האמיתית. הוא שומע איזושהי ספקולציה על התורה. ואז הוא אומר, זה לא זה. ויכול להיות מצב שבו הוא מיורבב מבפנים. זאת אומרת, הוא ספג רעשים מבחוץ. וזה מפריע לו לשמוע. הוא צריך לעשות איזשהו תהליך של ניקוי פנימי. יש איזה מחסום בין הנשמה לבין האוזן. לפעמים יש דבר כזה, אדם עובר איזשהו ניקוי כזה, תהליך של ניקוי, ואז הוא יכול לקבל. לפעמים זה כתוב, כן, קורה. הרב, יש שם יהודים שהם נביאים? הרב מחב"ד, לפני יותר מ-30 שנה, אמר לא פעם אחת, אני חושב עשרות פעמים הוא אמר, אני רוצה להודיע שחזרה הנבואה. איך הוא אמר? אז למה הם לא אומרים לנו מה לעשות? מי אמר שלא אומרים לך? לא, הנביאים, שיגידו אנחנו נביאים. שלום, אני הנביא. כן, שיגידו, השם אומר ככה וככה. הנה אני אומר לך, השם אומר ככה וככה. לא צריך להיות נביא בשביל זה. אני יודע מה השם אומר. גם את יודעת, כולם יודעים מה השם אומר. זה לא הנקודה. הנקודה היא, גם כשהיו נביאים, לא, זה לא גרם לאנשים להגיד, וואו, השם דיבר, אנחנו רצים. אנחנו יודעים לצערנו שזה היה בדיוק הפוך. בא ישעיהו, כולם יודעים שהוא נביא אמת, חזקיהו יודע, צדקיהו יודע שישעיהו נביא אמת, שירמיהו נביא אמת, עושה הפוך. זה שאתה יודע שמשהו אמיתי, זה לא אומר שאתה עושה את זה. העשייה או לא העשייה, זה בסוף ההחלטה שלך, כמו האדם הראשון. יודע שאלוקים דיבר איתו, הכי בעולם יודע שאלוקים דיבר איתו, עושה הפוך.
צדקיה יודע שירמיהו של ירמיהו מדבר עם השם, הוא יודע, הוא בא אליו בסתר, הוא שואל, תגיד לי, מה יהיה? הוא יודע מה האמת, הוא מחליט אחרת. בא אליי מישהו, אומר לי, לפני שבועיים, הרב, בבקשה, אני רוצה שאלוקים יעשה נס כמו קריעת ים סוף. ואז אני יודע שאלוקים הוא אמת. אמרתי לו, וואלה, אני איתך. בסדר, בוא נסגור, נקבע היום, נדבר עם אלוקים, נעשה חקירת ים סוף. רק שתזכור, רק משהו אחד, שהיום אתה מבקש, אלוקים נעשה חקירת ים סוף, אתמול מישהו אחר ביקש, וגם לא יעשה, מחר מישהו אחר תבקש וגם לא יעשה, כל יום מישהו יבקש, כל יום נעשה לקירת ים סוף. סגרנו? אמרנו, נגיד שכן. אני אומר לו, ומה יקרה אם כל יום יקרה ים סוף? אתה תראה בזה נס או תראה בזה טבע? כל יום יקרה ים סוף. כל יום ב-12 בצהריים ים סוף נקרא. מה תגיד? כאילו מה? כאילו, מה אתה מתלהב? נכון? אז אם אתה מתבונן, אז ים סוף זה וואו. אם אתה לא מתבונן, אז גם ים סוף זה כלום. טוב, מה זה טבע? כל יום הוא נקרא. כל יום השם הזורחת. למה אתה לא אומר וואו? כל יום עיניים שחורות, למה אתה לא אומר וואו? כל יום אתה עומד, למה אתה לא אומר וואו? כל יום הלב שלך פועם, אתה צריך להיות בשוק. הלב שלי פועם, וואו. איזה נס. זה הכל תודעתי. אלוקים יכול לדבר איתך, אתה יכול להגיד, לא מעניין אותי. והיו דברים בעולם יותר מדי פעמים. לכן הנבואה נפסקה. כי זה לא העניין. העניין הוא, תזכרו את המשפט, חכם עדיף מנביא. הרב, איך זה שכל האנשים שאנחנו יודעים, ידענו עליהם שיש להם רוח הקודש וכל זה, בסוף הם פעלו לניצול האנשים? כאילו, הרבנים... לא, נכון. זה לא... אני גדלתי בבית של אבא שהיה לו רוח הקודש. מדהימה. ראיתי בעיניים. מה זה ראיתי? אין כמעט יום שאני לא שומע אנשים שמספרים לי שהם ראו בעיניים את הסיפור הזה, איך, כן? והכל בקדושה וטהרה. אני מכיר היום אנשים שיש להם רוח הקודש. ממש בקדושה, בטהרה, באופן מדהים. לא אחד או שניים. אבל האנשים האלה בכוונה לא מספרים, כי זה לא העניין. העניין הוא לא שאתה... ויש כאלה שמתחזים לבעלי רוח הקודש. והם מתחזים כדי לנצל, משתמשים. אפשר להתחזות. אפשר, עכשיו פרשה 5, נספר לכם איך להתחזות. אתם רוצים קורס איך רוח הקודש, אנחנו קוראים מתחזים. כן. אם אמרת על כאילו כל מיני מאורעות שקרו בכל מיני תקופות, אז כאילו מה התהליך שלנו עכשיו? התהליך שלנו עכשיו הוא מאוד ברור. אנחנו נמצאים בתהליך שבו העולם אף קדימה, אף קדימה בכל תחום, נתקן, פשוט עולם נתקן, פשוט עולם שהולך ונתקן ברוחנית, והתפקיד שלנו, של כל אחד מאיתנו, זה להיות כמו אברהם אבינו, עם אלוהי אברהם, לקבל אומץ ולקרוא בשם השם כמו אברהם אבינו, מול עולם ומלואו, זה רק פה, הכל בראש. כל אחד פה, כל אחד יכול להיות כמו אברהם אבינו, כל אחד יכול לקרוא בשם השם, כל אחד יכול להביא אור לעולם, רק הדמיון שלו אומר לו שהוא לא יכול, אבל העובדות הוא שהוא יכול. אבל איך שומעים יותר את הדיבור של השם אליו? מה? איך יותר שומעים את הדיבור של השם אליו? אדם מתנקה, אדם מתנקה זה בדיוק, זה כל ספר פשוט הקשרים, כולו הוא ספר שמכוון את האדם איך לזכות להקשיב. כל הספר מתחיל בזהירות, בידי זריזות, בידי נקיות, בידי טהרה, לידי רוח הקודש. השורה, הפרק האחרון, בפשט השרים, זה רוח הקודש, נכון? אני לא צריכה רוח הקודש, אני פשוט רוצה לשמוע את מה שהשם... זה אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר מה שאמרת. אני רוצה לשמוע מה שהשם אומר לי, זה רוח הקודש. איך עושים את זה? יש ספר שנכתב לצורך זה. אבל לא אצליח לעבוד בזה, אבל...
בטח שתצליחי. ברור שתצליחי. מה, אני קדושה? כל אחד יכול להצליח. אבל אני יכולה לחשוב שהשם אומר לי ככה וככה, וזה לא. לא, זה לא נכון. אם אדם שומע אורך הקודש, הוא שומע באמת מה שהשם אומר לו. הוא לא טועה. לא טועה. זה דברים ברורים, חד ושמעים. צריך ללמוד, לשמוע. אני אספר לכם אבל משהו סיום כבר עוד מעט מנחה. זה דבר מצוי. כאילו, מה זה מצוי? כמעט, אין לכם פעם בחודש. מתקשר אליי עם מישהו, איש או אישה, לרוב אישה, אבל גם איש קורא לפעמים, שמספר לי שהוא שומע קולות, הוא שומע משהו פנימי, והוא רואה שזה קורה, וזה לא פעם, זה קורה עשרות פעמים. ומה, השאלה היא, מה אני עושה עם זה? או מה אני עושה עם זה? זה דבר, זה לא דבר שקורה נדיר, פעם בשנה, הרבה יותר. זה קורה לעתים מאוד קרובות. ויש הכוונה, איך מכוונים את הבן אדם, לדעת להקשיב נכון, לא להתבלבל, לא לדעת להקשיב באמת לבפנים, ולא להקשיב למשהו שמבלבל אותו. אבל זה לא דבר נדיר. מה זה אומר? הוא שומע את כל השם, הוא רואה שזה קורה, הוא שומע פעם, פעמיים, 10, 100 פעמים, הוא רואה שזה קורה. הוא נבהל מזה, רוב האנשים נבהלים מזה. מתקשרים, הרב, מה אני עושה עם זה? הרב, יכול להיות שחולה נפש הזה באמת שומע את כל השם? הבעיה בחולה נפש, אם אדם שומע קול, בסוף זה קורה הפוך, אז כנראה שהוא לא שומע קול פנימי, הוא שומע קול חיצוני, שנדמה לו כמו קול פנימי. אבל אם אדם שומע קול פנימי וקורה שזה קורה, לא פעם, זה כאילו דבר שיטתי, עשרות, מאות פעמים, אז זה כנראה משהו אמיתי. ואז הוא צריך לדעת ללמוד להיזהר איך לא מתערבב, והקש עם התבן. לא, יש לי כאילו שתי קולות פנימיים מאוד תאורים, בבת אחת יש כאילו... יש, השם הוא אחד, אין שני השם. השם אחד הוא שמו אחד. אני חושב שאני שומעת שני קולות, אני חושב שזה... אם את שומעת שני קולות הפוכים, או ששניהם לא, שניהם בחוץ, או שאחד מפנים ואחד מבחוץ. אז לומדים את זה. יש קורס, קצת קורס. קורס ללמוד. קורס ללמוד את ההקשבה הפנימית. אבל הסוד הפנימי, הראשון בהקשבה הפנימית, הראשון, זה מי שיש לו, לא אומר. ומי שאומר, אין לו. זה הכלל הראשון. מי שאומר לך, יש לי אורך הקודש, יש לך טוב, זה בטוח אין לו. לא, אבל אמרת שרוח הקודש זה הקשבה פנימית. כן. אבל אם יש לך הקשבה פנימית, כאילו, על משהו מסוים, ובאמת שתיים מאוד מאוד תורים, איך אתה יכול לדעת מה ההקשבה שהשם רוצה? אז זה צריך ללמוד. זה, בשביל אדם לומד להקשיב, לדעת את המקום הפנימי האמיתי. שזה, הקול הפנימי חייב להיות מותאם לתורה. לא, אלוקים לא מדבר בשני קולות. אז אם הקול הפנימי אומר לך... תאכל חזיר. לא, זה קול פנימי שהוא לא... אז זה ברור שהוא לא קול פנימי, זה ברור שזה כאילו קול פנימי. לא, אבל אם יש שתי דוגמאות שזה לא התוכל חזיר, זה שתי דוגמאות שהן מאוד טובות. אז צריך ללמוד, זה עבודה, עבודה צריך ללמוד. נביא הוא לא בן 12, נביא בדרך כלל, משה התנבא בגיל 80. משה התנבא בגיל 80. לקח לו המון זמן לדעת להגיע לנקודת האמת הפנימית. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יקיים בנו ונבעו בניכם ובנותיכם. אמן. תזכו ואימצו.